אתה יכול להתחיל. טוב, קוראים לי איתן קלנר. אני בן קיבוץ שומרת. נולדתי ב-1949, בנובמבר. אני בן להורים ניצולי שואה מסלובקיה, דוברי הונגרית. למעשה, הסיפור עם כל השואה, זה מתחיל למעשה כבר ממלחמת העולם הראשונה עם הסבא שלי, שהוא ארגן את הכפריים לתקוף את הסלובקים מאחורי הקווים. ועל זה הוא קיבל אות הצטיינות. ובמלחמת עולם שנייה, כשגירשו את כל היהודים, אספו אותם, לא הודיעו להם שום דבר, אמרו להם להתייצב במשטרה, ואז הודיעו להם שהם מועדים לגירוש. ואספו אותם, אספו מכל העיירות, רכבת מאוד גדולה, ועברו מעיר לעיר. בסוף, כשכבר הגיעו לעיר האחרונה בהונגריה, אז הסבא הראה את האות הצטיינות לקצין ההונגרי. ועקב זה הוא עצר את הרכבת, הוריד אותם, נתן להם תעודות ושלח אותם בחזרה הביתה. והם נשארו בבית עוד יותר משנתיים. שלגבי אבא שלי זה היה מאוד משמעותי, כי הוא למעשה היה בן 14, ומי יודע אם היו לוקחים אותו אז לעבודה או לא, כן? מהמשפחה של אבא שלי, האמא לא שרדה, אבל כל השלושה אחים והסבא שרדו, ואבא שלי כמובן החליט שהוא עולה לארץ, שאנחנו צריכים מדינה וצבא, שעוד פעם דבר כזה כמו השואה לא יקרה. הוא התקשר שם להכשרה ובקיצור עלה לארץ. בעלייה לארץ תפסו אותם הבריטים, לקחו אותם לקפריסין, ושם הוא הכיר את אמא שלי, שגם היא פחות או יותר היה לה אותו סיפור מאמא שלי. כל המשפחה הושמדה, היא היחידה ששרדה את השואה. הם למעשה באו להכשרה לקיבוץ העוגן, ומהקיבוץ העוגן הם עברו פה להקמת קיבוץ שומרת בשנת 48, ואז לא היה בדיוק הנקודה של שומרת, אחר כך עברו לנקודה של שומרת ב-49. אני למעשה נולדתי פה, או נולדתי מקיבוץ העוגן, נולדתי ביפו, ומשם האמא שלי מהבית חולים ישר הביאה אותי לפה לקיבוץ. אני פה בקיבוץ עבדתי בכמה מקומות, למדתי בעצם בבית ספר אזורי, בלינה משפחתית. אני מאוד אהבתי את זה, דרך אגב, את הלינה המשפחתית, לא היה לי שום בעיה עם זה. ביוד ב' היה מלחמת ששת הימים, לא השתתפתי כמובן. ב-67 התגייסתי לצבא. זה היה למעשה גיוס של נובמבר 67. זה היה גיוס של ממש בני קיבוצים, היו הרבה בני קיבוצים שם, לא רק. עשיתי את כל השלבים הראשונים של חיול. אני רציתי להיות בשריון, הציעו לי כל מיני סיירות, לא רציתי שום סיירת, לא היה לי סבלנות לרוץ אחרי הג'יפים שנה שלמה, ועד שאני אגיע לזה, רציתי שריון. אז הגעתי לשריון באמת, תוך 11 חודש נעשיתי מפקד טנק, זאת אומרת עברתי את כל השלבים של זה, של הקורסים. לקצינים לא הלכתי. מה שקרה לי אז, למעשה, שקיבלתי גם אולקוס, והורידו לי פרופיל,
ויצאתי מהטנקים והייתי סמל מבצעים. למעשה גמרתי את הצבא ולא גייסו אותי לצבא בכלל. במשך 3 שנים. ואז פרצה מלחמת יום כיפור. כן, ב-70 אני השתחררתי, כן? פרצה מלחמת יום כיפור. ואז אני ראיתי אחרי היום הראשון שזה לא איזה יום קרב. זה מלחמה על החיים והמוות. והחלטתי שאני הולך לקצין העיר, ואני אומר לו שמשהו לא בסדר, לא גייסו אותי. מה אני יודע לעשות? אני מפקד טנק, זה מה שאני יודע לעשות. אם צריך, אני מוכן ללכת לכל מקום שישלח אותי לאן שצריך. אני עוד זוכר שגם אבא שלי פגש אותי באותו בוקר למחרת, ואמר לי שהוא גם כן מתרשם שזאת מלחמה ש... כל אחד שיכול לעשות משהו צריך להתגייס, למרות שהוא יודע שזה לא חברת ביטוח, אבל זה המצב. הלכתי לקצין העיר ומשם שלחו אותי ליפתח. אני זוכר שהגעתי ליפתח, היו שם הרבה אנשים שצוותו אותנו לצוותים, כאילו טנקים לא היו. היו אנשים שחזרו מהחזית, מהרמה, ברגל, שהטנקים שלהם נפגעו, חלק מהם היו ממש אנשים שבורים, כבר כולם מתו, כבר לא נשאר שום דבר, כל הטנקים הלכו, סיפורים כאלה, תכף לקחו אותם הצידה, ולא יודע, איזה אחד הקצינים, שלא יורידו את המורל יותר מדי לאנשים. היינו שבוע ימים שם, ביפתח. אחרי שבוע העלו אותנו לנפח. בנפח פעם ראשונה קיבלתי טנק שתקנו אותו. זיוודנו אותו, אני זוכר מישהו עזר לי שהכרתי אותו בקורס מפקדי טנקים, עזר לי לזווד. שאלתי אותו איפה הטנק שלו, הוא אמר לי אני יותר לא עולה על טנק, פגעו לי בטנק ונפגעתי ואני לא מעיז. אני לא יודע מה היה בסוף איתו, לא חשוב. הוא עזר לי באמת לזווד, לא דיברתי איתו כל כך הרבה על העניין הזה. היו שני אנשים מרגבה שהיו בצוות שלי, או לא, זה היה בשלב יותר מאוחר. זיוודנו את הטנק, התחלנו לנסוע, וזה היה שוט מטאור, ואז המהלכים נתקעו, ירדתי, פתחתי את הממסרת ועם לום הוצאתי את שחררתי את המהלך, ואז הנהג עוד פעם התחיל לנסוע ועוד פעם זה קרה. אמרתי, אולי עם טנק כזה אני לא נוסע, אני אעלה לעמדת אש, אני לא אוכל לרדת. ישר הסתובבתי, חזרתי, אמרתי להם את הטנק הזה תתקנו כמו שצריך ואז אני מוכן לצאת איתו. אחרי שבוע קיבלתי עוד טנק ואז יצאנו 3 טנקים. אז היו לי בצוות השני חבר'ה האלה מרגבה, אני זוכר. אני פשוט זוכר כי הייתי כמה ימים איתם, צוותו אותנו לצוותים ואני לא זוכר מי היה הנהג. הגענו לצומת עין זיוון, הצומת הייתה מטווחת. ואז הקצין אמר לי, תתפזר פה בצד ותעצור איפשהו. אז נסעתי קצת הצידה, היו כמה פגזים, נפלו, וזה יפסיק אחרי כמה, אני יודע, אחרי 15 דקות, חצי שעה, לא יודע, זה יפסיק. והוא פתאום קופץ לי על הטנק, אומר לי, תשמע, הטנק שלי לא תקין, תחזור איתו, אני רוצה את הטנק שלך וגם את הצוות שלך. הפתיע אותי שהוא רוצה את הצוות שלי, כבר עד שהכרתי אותם קצת, את האנשים. אז אני שאלתי אותם, אמרתי להם שהקצין רוצה אותם להמשיך איתם, לא עם הצוות שלו, מה דעתם? הם לא אמרו שום דבר, אז אני התיישבתי על הטנק שלו, והוא התיישב על הטנק שלי. החלפנו מקומות ואני חזרתי עם הטנק לנפח.
אחרי עוד שבוע קיבלתי עוד טנק. אבל אמרו לי שיש שם איזה בעיה עם המוח, לא תקין, ושאני אסע איתו ואני אפגש עם חטיבה 679 שירדה להתארגנות. נסעתי לבד, הם הסבירו לי בערך איך לנסוע. אני זוכר בדרך פגשתי את הטנק של אליעזר, שהוא עומד שם בין שמיים וזה לפני התהום, ואליעזר ביקש שאני אעזור לו שאני להוציא את הטנק. בהתחלה ניגשתי, ניסיתי קצת לנסוע רוורס, אבל הסתכלתי עוד פעם, היה נראה לי שזה צריך עוד טנק שיחזיק אותו, שהוא לא יתהפך, כי הוא היה ממש בשיפוע כזה שאף אחד לא העיז לעלות על הטנק בכלל, הנהג שלו לא העיז לעלות על הטנק. היה מדובר רק לקשור אותו ולנסות לגרור, או שנצליח להוציא אותו, או שהוא יעשה סלטה ויעוף שם איפשהו לתהום, מי יודע מה יהיה. אליעזר קצת אמר, מה, זה מלחמה וזה, אמרתי לו, בבקשה, תכוון את הטנק, אני לא עוצר בעדך, אתה רוצה, אין בעיה. אבל אז הוא באמת התחשב עוד פעם, שכדאי להתייעץ עם עוד מישהו, ובסוף... סליחה, מי זה היה אליעזר? אליעזר זה בחור מפקד טנק מהפלוגה שלי, מפלוגה ב'. אני המשכתי והגעתי לחניון של 679, צירפו אותי לפלוגה ב', תקנו לי את הטנק, והגעתי לתל שמס, במובלעת, תל שמס. משום מה ישבנו בתל שמס קדימה בחלק הקדמי, זאת אומרת, מה זה קדמי? זה היה כמו מחפורות של הסורים, שבשבילם זה היה בחלק האחורי של ההר, אבל בשבילנו זה היה בחלק הקדמי כלפי הסורים. ובאמת ברגע שאחד הטנקים שלנו יצטרך לראות על איזה תותח מתנאיה שהסורים ניסו לקדם, אז חטפנו ארטילריה, אבל כולם ישבו בתוך הטנקים והיו מוכנים לחטוף ארטילריה. למחרת כבר לקחו אותנו לצד השני של התל, בחלק העליון. זהו, עברנו עוד כמה מקומות במשך הזה, 7 חודשים במילואים. אני רוצה עוד לציין, אחרי 6 חודשים בערך, הגיע טלפון למזכירות של שומרת, מבית השריון התקשרו וביקשו מהמזכירה שאני אתייצב מיד בבית השריון. אז היא אמרה להם שאני כבר, מאיזה מלחמה אני מגויס. אז אמרו, אז אם ככה לא צריך שום דבר, זה בסדר. אל תגידי כלום, זהו. אני שמעתי אחרי זה מישהו שהתחתן עם בת קיבוץ של שומרת, שהוא לא התגייס, הוא נשאר בקיבוץ, לא בשומרת, הוא בקיבוץ שלו, והוא נשפט על זה וגם ישב כמה חודשים בבית סוהר. אני מרגיש שעשיתי מה שאני יכול, אני גם זוכר, להיות ו... כמה שנים לא הייתי על הטנק למעשה, אבל היה לי פה בבית פנקס מפקד טנק, ואני התיישבתי עליו כבר ביום הראשון והתחלתי, קראתי את כל ההוראות הפתיחה באש ואת כל מה שאפשר שם מתוך הפנקס. זה עזר לי מאוד. וכמובן כשהגעתי וקיבלתי את הטנק הראשון, דבר ראשון, אפילו לפני זה כבר, טנקים פגועים, נכנסתי והסתכלתי קצת להכיר את הידיות ואת הדברים, כי זה לא היה משהו כאילו אוטומטי שאני ידע אותו, כן? הרבה זמן לא ישבתי בטנק. אבל אחר כך עשינו גם קורסים לאנשי צוות חדשים, שהיו אנשי חרמש במשך 7 חודשים האלה. אני גם כן הייתי בין אלה שעשו קורס לאנשים,
ובהחלט למדתי מחדש את הכל מהר מאוד. ושלטתי בכל בכל הדברים. מה עוד אני יכול לספר? אז יש לי כמה שאלות. דבר ראשון, סיפרת שנולדת פה בקיבוץ, איך האחים, אחיות, נוספים בקיבוץ? כן, יש לי אחות ואח. יותר גדולים ממך? לא, הם יותר קטנים. הם לא השתתפו במלחמה, כמובן. אח שלי הוא קצין שריון. אחותי הייתה איזה פקידה. עכשיו שאלה נוספת. אתה מספר שאבא שלך, שראה אותך ביום הראשון של המלחמה, בעצם עודד אותך להתגייס לצבא, למרות שהוא ידע את הסכנות, אבל בכל אופן היה לו הכוח, אתה היית ער לנקודה הזאת? בוודאי, אני קודם כל מאוד הערכתי את זה. שאבא אומר דבר כזה, למרות שאני כבר הייתי, איך אומרים, אני כבר הודעתי לפני זה שאני לא בא לעבודה ושאני נוסע לקצין העיר וכנראה ישלחו אותי מי יודע, כן, לאן. וזה, אבל בכל מקרה שהוא גם אמר לי, זה בהחלט חיזק אותי ואני חושב ש זה משהו שכל אחד, אני מצפה מכל אחד שהיה עושה את זה, ואני חושב גם בקיבוץ היו עוד הרבה שחזרו מחוץ לארץ וכל מיני כאלה שלא התגייסו מהיום הראשון, שבאמת עשו את המקסימום כדי להתגייס. היה מישהו מאיזה חברת נוער שהוא נשאר בחוץ לארץ ודיברו עליו פה בקיבוץ מאוד לא יפה, ו למעשה גם אמרו לו שלא יקבלו אותו לחברות או משהו כזה. לפני שזה הגיע לזה הוא כבר עזב. אבל היה בהחלט גם, אני חושב, אולי נוצר איזה לחץ חברתי כלשהו גם בעקבות העניין הזה. שאלה נוספת, איך הרגשת במהלך השירות הצבאי? אתה הלכת עם רצון, עם מלמדת אינטרפציה? או שהרגשת שהצבא לא מתאים? אני הבנתי שאם תפרוץ מלחמה, אני תמיד אתגייס לשריון. והחלטתי שאני אומנם פרופיל נמוך, וביקשו ממני לחתום, וחתמתי כמה שנים. אבל כל פעם שהלכתי למילואים, כאבה לי הבטן. זה משהו פסיכוסמטי. כשאני הולך, אני נסע רעב, חומצות יותר חזקות, לא יודע, הרגשתי שאני איפשהו, אני הורס לי את הבריאות. ולמרות זאת הלכת. ועוד כמה זמן הלכתי, ובסוף, אחרי, אני חושב, לא יודע כמה שנים זה היה, אני חושב זה היה בדיוק, זה היה איזה שנה לפני מלחמת לבנון. כן. שהחלטתי שאני פורש, כי זה, אבל זה גם לא שינה למעשה כל כך הרבה, כי אני לא שהפסקתי, העבירו אותי יחידה, אז העבירו אותי פה להגה כאילו. מה זה הגה? זה הבטחת יישובים. אז עשיתי הבטחת יישובים, וזה קצת יותר קל, אני מודה, והיה לי יותר, כן. אבל הם גם שלחו אותי פעם אחת ללבנון. קיבלתי צו מילואים ללבנון, והייתי בזהרני, ושם אמרו ישר איך שהגענו, כולם חוטפים פה קלקול קיבה. אני כבר ידעתי, זה יכול להיגמר לא טוב. אבל, איך אומרים, עד שלא קרה משהו, אני לא יכול לבוא בטענות. כן? אז באמת, אחרי שבוע אני הייתי שם מפקד סיור, לילי, כן? בין העמדות, עם ג'יפ, סיירתי. זה כבר בדיוק היה התחלה שהתחילו לפוצץ מכוניות וכל מיני, זה התחיל להיות חם העסק. כן. אחרי, אני חושב, שבוע או פחות, אולי שישה ימים, חטפתי פתאום קלקול קיבה או משהו, לא יודע, הרגשתי שאני מתעלף. בדדתי חום, היה לי חום, הרגשתי ישר שזה הקיבה משהו, זה הקלקול קיבה, קיבלתי דלקת מעיים.
פינו אותי ישר לאיזה רופא, הוא שלח אותי ישר לבית חולים פה, לא, בנהריה. ושם הרופא אמר לי, יותר מרופא אחד, שתי רופאים אמרו לי, שאסור לי להיות במקומות כאלה. שאני למעשה מסכן את החיים שלי. כן. אבל אני שאלתי אותך, בגיוס הראשון לצבא הסדיר, שהתגייסת לצבא הסדיר בגיל 18 והלכת לשריון. אתה ככה סיפרת בקיצור נמרץ את מהלך השירות הצבאי הסדיר. כן. אבל היה לך קל השירות הצבאי הסדיר או שהיה לך קשה? אני חושב שהיה לי קל, מאוד אהבתי את הבית ספר. הבית ספר לשריון זה היה לימודים ממש מעניינים ועשו את זה בצורה מעניינת ואני מאוד... איזה שבט היית? אני במקצועות הייתי תותחן טען, כן? בתותחנות, מדור תותחנות. זה היה מאוד מעניין. אהבתי את זה. אני זוכר אפילו, עשו אותי בהתחלה טען קשר, אני זוכר שאמיר יופי היה מפקד הבית ספר, והוא בא להראות לנו איך יורים עם הטנק. והוא נכנס לטנק לראות, הראשון, להראות איך, באיזה קצב, כאילו כל 3 שניות או משהו כזה, והכניסו לו את הטען קשר הכי טוב בפלוגה, אותי. כן? נו. הכנסתי את הפגז הראשון, נרים את השני, משחרר את הנצרת, הוא ירה את הפגז הראשון, אני ישר אחרי שהוא ירה, אני מרים פגז, משחרר את הנצרה, באותו רגע ששחררתי את הנצרה, הפגז השתחרר. מה התברר? הוא כנראה לא שחרר את ההדק, כן? והפגז, אף שואלים אותו, הוא אומר אינו נראה. והמגדל אומרים לו, גם אנחנו לא ראינו, לאן ירית? היה פשלה גדולה, נכנס כביכול, עשו הצגה, נכנס טכנאי צריח לבדוק, אולי זה תקלה, אני אמרתי לו ישר, זה לא היה תקלה כנראה, הוא בדק אבל, וזה בסדר, לא חשוב, זה סתם קוריוז. קורה, איך אומרים. אבל בהחלט, התותחנות זה היה מעניין, אני אהבתי את זה, אהבתי את ה... אתה סיפרת שעלית הגעת אל מחנה נפתלי, נפגשת עם אלו שברחו מהמלחמה. אנשים לקרב ודברים כאלה. וזה לא הפחיד אותך, זה לא גרם לך לחשוב, אולי אני גם כן... תראה, אני ידעתי. לא היה לי שום איזה אשליות. מלחמה זה לא פיקניק. זה לא, זה ברור שזה יש בזה סיכון, אבל אני ידעתי שזה, אם כולנו נברח, מה יהיה? כן, תלך לנו למדינה, זה, אין דבר כזה, זה, אני חייב לעשות את זה, זה לא רק אני, כולם. גם שאותו ומי מתק. ואמרתי, ואותו מתק אמרתי, אז טוב, יש אנשים רגישים, יש להם נפש רגישה יותר, הם לא עומדים בלחץ. אבל אני עמדתי בלחץ, ואני גאה על זה שעמדתי בלחץ. ואני חושב, אני כל הזמן חשבתי, להגיד שלא פחדתי, פחדתי. אבל לרגע לא היססתי שלא ללכת, או להתחמק מזה, או משהו כזה. לא, בשום אופן לא. כן, היית מגויס 7 חודשים, ואחרי זה המשכת ב-6-7-9 למעשה עד השחרור. עד השזר. לא, אז אמרתי, לא, אני למעשה עשיתי מילואים עד גיל 50. כן. אבל לא, לא בתור מתק, הייתי פה... לא, לא, בתור מתק, כמה זמן המשכת בתור? בתור מתק אמרתי, אני חושב שזה בערך שנה לפני, מתי זה היה? ב-82, אז אני בערך אז. לא יודע, 10 שנים? כמה חודשים לפני זה אני פרשתי, כן? קרוב ל-10 שנים. כן, משהו כזה. טוב, עכשיו בקצרה, המשך החיים. עכשיו, אני פה בקיבוץ, לקחתי בהתחלה שנת חופש, והלכתי לעבוד אצל איזה קבלן אינסטלציה, ומאז אני נעשיתי אינסטלטור בקיבוץ. עבדתי בבית מלון, זה הרמה הכי גבוהה של אינסטלציה שעושים, אז למדתי שם הרבה.
והגעתי לקיבוץ, אמרו לי ישר, אתה ממונה להיות אינסטלטור של הקיבוץ. אז טוב, אז הלכתי לקורס ריתוך צנרת ואוטוגן ומטלורגיה, כן, הרכב מתכות ברופין. זה היה איזה חודשיים, גמרתי את הקורס הזה, אז התחלתי פה קצת לטפל בדוד קיטור ולבנות פה מערכות מים, והצטרכתי רישיון לקיטור, אז הלכתי לקורס משק חום גם כן ברופין, איזה 5 חודשים, זה היה קורס ארוך מאוד, וקיבלתי רישיון להפעלת דוד קיטור. אחרי זה למעשה הייתי רכז המים פה בקיבוץ הרבה שנים, כמה שנים. באמצע היה לי הפסקה, רצו שאני אהיה סדרן עבודה, רצו שאני אהיה איזה ברעיתים, איזה משהו, היה לנו יפעל רעיתים, שאני אהיה מנהל חדר אריזה, אז הייתי איזה שנתיים מנהל חדר אריזה, אבל מהר חזרתי לענייני המים, כי זה המקצוע שלי למעשה, כן? ואז ראיתי, למעשה בעצם אז איפשהו ב-83 פנה אליי רכז האבוקדו של אז, ביקש ממני להתקין את הצנרת לאחד החלקות. אז אמרתי לו, אין בעיה, אז הלכתי וראיתי את התוכניות, הרכבתי לו את כל השטח של איזה 100 דונם, עשיתי לו טקטק ככה את זה, אז הוא ביקש שאני אעשה גם את המחשב השקיה, אז עשיתי גם את המחשב השקיה הראשון של האבוקדו, זה היה עוד מחשב רב גידי, ואז ראיתי שגם בכל מקום, אני גם הייתי אחראי על כל המים של הקיבוץ, ראיתי בכל מקום אני צריך גם חשמל, יש גם חשמל וזה מפריע לי שאני מתקן דוד ואת החשמל אני לא יכול לחבר, צריך לקרוא לחשמלאי, איזה שטויות אלה. הלכתי ללמוד חשמל, למדתי בלימודי ערב, שנתיים, למדתי ועשיתי חשמלאי מוסמך. פה במכללה קרוב לשומרת, מכללת הגליל המערבי. ואז תכף גמרתי את זה, עוד ישר נפתח איזה קורס בקריות של מיזוג אוויר. אז הלכתי ולמדתי גם מיזוג אוויר, טכנאי קירור ומיזוג. גמרתי את הקירור ומיזוג, ואז טיפלתי, אז למעשה איזה זמן קצר אחרי זה התמניתי להיות רכז המים והחשמל. למעשה עוד היה פה חשמלאי שכיר, שהוא בעיקר טיפל בדברים, אבל הוא קרא לו איזה תאונה, הוא נשרף ומת. הוא עשה משהו באיזה לוח חשמל עם איזה 1000 אמפר, וזה היה אסור לו בכלל לגעת בזה, בטח לא לבד. לא חשוב, עשה איזה טעות ונגע שם 2 פאזות, והפיצוץ גדול. ואז כל החשמל כאילו ממש נפל עליי, כל האחריות על מערכת החשמל. ואני נעשיתי אחראי גם על המים, גם על החשמל, גם על המטעים. וככה עשיתי את זה כמה שנים, עד שהתחלף מרכז אבוקדו, והוא אמר, זה לא יכול להיות שאיתן, אני אף פעם לא יודע איפה הוא, הוא פעם פה, פעם שם. נכון, הדברים פחות או יותר עובדים, אבל אני תמיד ראיתי איפה יש לחץ יותר גדול, ולשם תמיד הלכתי, ותמיד זה היה בלחץ, ועבדתי גם הרבה שעות נוספות. אבל איכשהו הרזקתי את זה, והוא החליט לשים לזה סוף למעשה. הוא אמר, אני מרכז משק, אני רוצה שאם רוצים את איתן, באים אליי ומבקשים. וכמובן שהוא לא הסכים לתת אותי. ומאז אני התחלתי לעבוד יותר באבוקדו. אני עוד לא אמרתי, אני גם לפני זה עוד הלכתי לקורס חקלאות. אז אחרי שגמרתי את חלקת אבוקדו הראשונה והרכבתי את המחשב השקיה, אז החלטתי שאני מתעסק גם באבוקדו, אז אני צריך, הלכתי ללמוד ברופין, זה היה נדמה לי 4.5 חודשים של קורס יסודות הדרים וסופטרופים.
קורס מאוד מעניין היה. ואז אני התחלתי גם לכוון את המרסס מפוח שלנו ואת הכל, כל הכלים, אני הייתי האיש הטכני של כל המטע, של כל הדברים. כולל הזמנות דשן ודברים כאלה שזה אני עושה דרך אגב עד היום. אחר כך מינו מישהו שהוא יהיה רכז שירותים, והיום אני למעשה יותר התמחיתי בהכנת שטחים לנטייה. מאקו לקחו לנו איזה 350 דונם, ועומדים לקחת לנו עוד 350 דונם מטעים כדי לבנות את אקו. ואז כדי להישאר עם קצת אבוקדו, שזה מרוויח פי כמה יותר מאשר גידולי שדה, אז החליטו פה להגדיל את המטעי אבוקדו. ואני בארבע שנים האחרונות אני עוסק בהכנת שטחים לנטייה, זה אומר להכין מאלף, מתכנון, ניקוז, מדידות, דרכים, גדרות. פיתחתי למעשה שיטה יותר יעילה להכנת השטח, שהיא גם יותר זולה וגם מנצלת את השטח יותר טוב. אני לא אכנס לפרטים בדיוק מה זה, מי שמאוד מתעניין יוכל לבוא לפה ולראות. אני היום עוסק למעשה, אני עובד רק באבוקדו, או כמעט ורק באבוקדו. פה ושם אני נותן ייעוץ גם למרכז שירותים בענייני מים, בעניינים כאלה, או חשמל, או דברים כאלה, או שאני מחליף מישהו שנוסע לחוץ לארץ, או דברים כאלה. מתי הקמת משפחה? עכשיו, אני למעשה התחתנתי בגיל 30, בגיל 31, סליחה. בגיל 31, ותכף כמה חודשים אחרי זה נולדה לי הבת הראשונה. אחרי זה נולדו לי עוד בן ובת. אחרי 11 שנים התגרשתי מאשתי. לא הסתדרנו, לא חשוב. אחרי חיפושים כמה שנים, הכרתי פה, הכרתי שם, בסוף הכרתי את אשתי הנוכחית, את זהבה. ואנחנו כבר חיים איזה 22 שנים, משהו כזה ביחד. ומאושרים ביחד, ויש לנו, יש לה את הילדים שלה ואת הנכדים שלה, וכולם באים לבקר פה, ואני ביחסים טובים איתם, וביחסים טובים עם בעלה שגירש אותה, כן? אשתו, וביחסים טובים, והיא ביחסים טובים עם גרושתי, עם הילדים שלי, ואנחנו כאילו משפחה אחת גדולה. איפה פגשת? ואנחנו יושבים בחגים ביחד, וממש... איפה פגשת אשתך הראשונה? אשתי הראשונה הייתה מתנדבת פה בקיבוץ. ישראלית? לא. לא ישראלית, מהולנד. אבא שלה יהודי, היה יהודי. אמא לא, והיא עשתה פה גיור אצל הרב גורן. אני שלושה שבועות למדתי יהדות, נדרשתי בתור חבר שלה, ביקשו שאני, כדי שהיא תוכל להיות, לחיות חיים יהודים, אז ודאי גוי כמוני שלא יודע, מהשומר הצעיר, שלא יודע מה זה הלכות דת, אז זה היה לי מעניין מאוד. באמת נפגשתי עם עולם חדש או אחר לגמרי שלא הכרתי, זה היה מעניין, כל הלימודים, הייתי שבוע ימים גם במכון מאיר, ושבועיים בקיבוץ שלוחות, עבדנו ארבע שעות ולמדנו ארבע שעות. אתה בכלל אוהב ללמוד, אני שם. כן, ללמוד אני אוהב, כן. דרך אגב, אשתך נשארה הראשונה נשארה בארץ? היא פה בקיבוץ. אפילו בקיבוץ. היא פה בקיבוץ, היא בארץ, והיא כבר התחתנה עם מישהו אחר, ואני ביחסים מאוד טובים גם איתו, בן אדם מאוד נחמד. זהו, חוץ מזה, אני עוד למדתי ממונה אנרגיה, שזה משהו שרק מפעלים גדולים צריכים אותו, משתמשים ביותר מ-300 אלף קילו קלוריות בשנה.
אז הם צריכים לתת דוח אנרגיה למשרד התעשייה וניהול, ייעול באנרגיה. ואת הדוח הזה אני מוסמך לעשות. כן? זה הלימודים של כמה חודשים, שימושים בכל מיני סוגי אנרגיה. קורס מאוד מעניין. חוץ מזה למדתי מחסן רעלים ומזכים וכל מיני, לא חשוב, דברים קטנים. בוא נחזור לזה, אנחנו בסך הכל באנו מהפרויקטור של 679. לסיכום הלקחים האישיים או התרשמות החוויות האישיות מסך הכל השירות הצבאי שלך. נגיד עד ועד זה, כשריונר, כטנקיסט. תראה, אני מאוד אהבתי את הצד הטכני של הזה. תמיד הכביד עליי מאוד לחתום על כל הציוד של הטנק ושלא ילך לאיבוד שום דבר. בתור קיבוצניק לא היה לי כסף. קיבלתי כנס, פעם איבדתי משקפת 830. גנבו לי מהטנק. הטנק היה בכוננות. הייתי חייב להשאיר את המשקפת הזאת בטנק, לא ידעתי מה לעשות, איפה אני אשים את זה, אז זה נשאר בטנק, מישהו עלה על הטנק ולקח לי אותה. שילמתי משכורת של חודש. זה לא היה הרבה, זה היה איזה 30 שקל, אבל לי זה היה המון כסף. מהקיבוץ לא קיבלתי שקל אחד, הצלחתי לחיות, חודש שלם לא קניתי כלום בשקם. כן? זה מאוד, הייתי ממש, איך אני אגיד לך, הייתי היסטרי אם היה חסר לי משהו. שלא יחסר, כל הזמן בדקתי ופה ושם גנבו לי משהו. אני זוכר אפילו במילואים פעם גנבו לי איזה לום, גנבו מהטנק שלי. ואני באתי לדנון, למגד, ואמרתי לו, תגיד לי למה אני צריך להיות חברת ביטוח של צהל? מה אני יכול לעשות? הלום שוכב לי על הטנק וגונבים לי אותו. מה אני יכול לעשות? כן? ואני יודע שגנבו. הוא אמר לי, תשמע, תחכה עד הסוף. אם עד הסוף לא יימצא הלום, אני אזכה אותך. הוא באמת הרגיע אותי. כמעט הגיע הסוף, כבר כולם החזירו, כבר לא נשאר כמעט אף אחד. כן? שם באפסנאות, והוא זיכה אותי. ואני כבר הייתי בדרך לאוטובוס, פתאום הוא קורא לי. בוא תסתכל. הרגע הביאו לפה לום. אז הוא אומר, עכשיו אני לא יכול כבר לזכות אותך. לא יכול להחזיר את זה, כן? חתמתי, זה נשאר לאפסנאי, הוא ימכור את זה איפשהו, רכוש צהל הלך לאיבוד. אז זה הצד שני של המטבע. זה גם נכון. אבל אני מוכרח להגיד שהוא התנהג איתי מאוד בהגינות. טוב. זה מה שהלחיץ אותי תמיד. תודה רבה לך. יש עוד דברים שאתה רוצה להוסיף? אני יודע, היו כל מיני אנשים.